אני יודע שאתה לא הולך לאף מקום בלי ספר השיקויים המדורדסים, כרכים 1, 2 ו-3. ובקבוק השיקויים. ולא שכחתי את המבחנות וזכוכית המגדלת, נכון? תרגע בר מוח. כנס הקסמים רק בעוד 3 ימים. חכה, כמעט שכחתי את דווקא תולעת הסמור. זה חייב להיות פה איפשהו. מצאתי. אתה בסדר? אני בסדר, דרדה סבא, וגם האבקה בסדר. בר מוח, נראה לי שסובבת את הקרסול שלך. תודה, דוקטור. אל תשכח את הדבש. הפגיעה היא בקרסול. אם אתה לא רוצה את הדבש, אני אקח אותו. מה שלומך, בר מוח? מרגיש טוב יותר? בלי שום ספק, דרדסית. בר מוח, טוב לראות אותך שוב. תיכנס. שום דבר לא יעצור אותי, אפילו לא נקע בקרסול, נכון? טוב, בגלל שנפצעת והכל, לקחתי לי עוזר חדש. לקחת עוזר חדש? אתה רוצה לומר לי שהחלפת אותי בקוף? קיוויתי שתוכל ללמד אותי. הוא קוף מאוד חכם. אני צודק? עוזר חדש? אבל דרדה סבא, אני... בזמן שתלמד אותו, אני חוזר לארוז. שני עוזרים זה בדיוק מה שאני צריך כדי להתכונן לכנס. תפסיק עם זה תכף ומיד. בתור עוזר של דרדה סבא, אתה צריך להתנהג למופת כמוני, נכון? כדאי שתיזהר, בר מוח. הקוף הזה מאוד פיקח. כן, נראה לי שהוא אפילו יותר חכם ממך. הוא בטוח יותר חכם מכם. טוב, איפה הייתי? אה, כן, אין לך שום סיבה לחשוש מהחוכמה העצומה שלי, ומכך שתבין שלעולם לא תוכל לדרדס לרמה שלי, כי אתה רק קוף, וזה הכל. אתה פשוט נמוך ממני על הסולם האבולוציוני. אין מה לעשות בנוגע לזה, נכון? מאוד מצחיק. עכשיו לשיעור הראשון. תיקח את התיק. מישהו יכול לדרדס לי קצת שורס החלב? תכף ומיד, דרדה סבא, רק תן לי... וואו, קוף, זה היה מהיר. עבודה מצוינת. ידעתי שתהיה עוזר מצוין. תמשיך ללמד אותו, בר מוח. אני אחזור בעוד דקה. עכשיו, שיעור שני, מתמטיקה בסיסית. אתה צריך ללמוד ולשנן את הנוסחאות האלה. עכשיו, בוא נראה אם אתה יכול לכתוב את הנוסחאות מהזיכרון. אני יכול לעשות את זה בשתי דקות. אני אתן לך 5. קדימה, תמהר אדון חוכמולוג, השעון מדקדק. ידעתי, אתה לא יכול לכתוב אפילו נוסחה פשוטה. אתה נסי!